אחרי נתניה, אחר כך, אם אני רוצה להיות עוזר לאינסטלציה. שם הייתי כמה חודשים עוזר, ופתאום בנתניה היה שביתה של היהלומים, אז לא היה עבודה. אז אנחנו עברנו לבני ברק. במה? מה? במה עבדתם אז? אני עבדתי שם, אוקיי. למדתי. בתור מה? והייתי עוזר אינסטלטור. אוקיי. ביהלומים עבדת? לא. אוקיי. אבל בנתניה הכל עמד על יהלומים. אם היה שביתה, לא היה עבודה. אז אנחנו עברנו לבני ברק, אבל זה סיפור שלם. מתי שעברנו לבני ברק, לא היה לנו הרבה חפצים, הטנדר אחד היה כל הבנקים וזה, אבל הגענו עד פתח תקווה, והיה אוצר גדול. אתה יודע מה היה אוצר גדול? שסגרו את שערית ובן גוריון האנגלים, ולא נתנו להיכנס יותר. אז חזרנו עם הטנדר לנתניה. אבל אז לא היה פרד, נכנסו לדירה שלנו. ואז הגענו במחסן אחד עם ציפורה, ותחת המחסן, הם היו רוויזיוניסטים, ותחת המחסן היה סליק. רגע, אבל אולי נחזור למקצועות. חכה. מה?